שלום וברכה לכולם, שיהיה לכולם יום נפלא ושמח שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אומרת התורה פרק חו פסוק חו ג, בני יששכר עם משפחותם, תורה משפחת התורי, לפוגה משפחת הפוני. אומר רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו וכל ישראל אמן. חכמינו זכרם לברכה אומרים שיששכר הוא היה בן תורה. חזר מביאים את זה שיששכר חמור גרם, עובד אצל המשפטיים, כל דבר שם חזר מביאים, מה זה מרמז, כזה שהוא היה לומד תורה, וזה היה המעלה שלו. אומר רבנו האור החיים הקדוש, התורה כאן רוצה להגיד לנו שדווקא ליששכר יש את המעלה הגדולה. למה? כי הוא לומד תורה, וזה רמוז בשם שלו יששכר, הכוונה יש שכר, שרק לו יש שכר. מה הכוונה רק לו יש שכר? בגלל שהכוונה היא שאם אין לנו תורה, אז על מה השכר של הבן אדם? מה יתרון לאדם בעולמו? כל מה שיש לנו בעולם, השכר שיש לאדם בעולם, זה מהתורה שהוא לומד. הדברים האחרים, אין בהם כלום. אדם עובד, עושה פרנסה, עושה זה, אבל יש לך מזה משהו אחר כך בהמשך. תורה שאתה לומד, כל מילה תורה שאתה לומד, יש לך בזה שכר. ולכן כתוב בגמרא, מביא רבנו האור החיים הקדוש, שאדם מתפלל ביציאה מבית המדרש, כתוב, מודים אנחנו לך השם אלוקינו, הוא מודה על הלימוד שהוא לומד, ומה כתוב שם? שמת חכנו מיושבי בית המדרש, הם עמלים ואנו עמלים. אנו עמלים מקבלים שכר, הם עמלים ולא מקבלים שכר, מה הכוונה? אלה עובדים בחוץ, לא, אין להם תורה, אין להם שום דבר. אתה מגיע, אתה שומע שיעור תורה, אתה לומד, מה שאתה לומד, כל אחד לפי כוחותיו, כן? אתה לומד, אתה זה, אז אתה יש לך אמן גדול, וחייבים להזכיר פה. מה שאמר תמיד רבנו ראש הישיבה, רבנו גרשון אדלשטיין, זכר צדיק לברכה, מרן ראש הישיבה היה אומר את הרמב״ם, שהרמב״ם אומר שכל בן אדם כמה שהוא יכול ללמוד, אם אתה לומד כמה שאתה יכול ללמוד, אז גם השעות של העבודה שאתה עובד והדברים אחרים שאתה עושה, מחשיבים לך את זה לתורה. למה? כי כשאתה יכול ללמוד אתה יושב ולומד. השם מזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ופותן של גוף, ושיתקיים בנו גם מה שאומר רבנו האור החיים הקדוש בפרשת כי תבוא, שאם היו בני אדם מרגישים טעם מתיקות טוב התורה, לא זוכר לדבר את זה בדיוק את הלשון, אבל כשהיינו מרגישים טעם התורה, היו מתלהטים אחריה, שנזכה באמת כל הזמן ללמוד תורה ולעשות רצונו לעובדו בלבב שלם, מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך ובשורות טובות.